שלום, שמי יהוידע חיים, הייתי שגריר ישראל בהודו ואחר כך שגריר ישראל בסין. בתוכנית הזו אני אנסה להסביר למה בהודו וסין אין את המילה לא, הכל כן. רגע, הכי מסעיר בשירות הדיפלומטי, אולי לא תאמין, בזה שהיה, ארגנתי בסין בחנוכה לעלות לחומה עם כל הקהילה היהודית. וזה היה איזה 500, כל הקהילה היהודית, הדיפלומטים, הישראלים, ואנשי עסקים, ואנשי עסקים שלנו, ויש עדיין גם אמריקאים יהודים וכך הלאה, כולנו עלינו, הדלקנו נרות חנוכה על החומה, וזה הופיע אחר כך ב-CNN, BBC, בישראל, בטלוויזיה, אפילו לפני, בחנוכה השנה, פרסמו את התמונה בידיעות שאנחנו על החומה. זה היה מאוד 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 מרגש, לא רק לי, אלא לכל אלה שהיו שם. וזו הייתה חוויה מאוד מאוד מיוחדת. ושרנו שם שירי חנוכה, וזה היה רגע מאוד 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 מרגש. ואתה יודע, כל הקהילה הישראלית, הדיפלומטים, היהודים, זה היה רגע מאוד מרגש. ואתה גם, אם אתה מכיר את ההיסטוריה שלה, איך היא נבנתה וכמה אינסוף אנשים מתו כדי לבנות דבר כזה, ואת כל ההיסטוריה שלה, 2,200 שנה לפני זה, נבנתה אותה חומה בתחלה. היא תוקנה כמה פעמים, אבל ביסודו של דבר, תחילת סין הקיסרית, הוא בנה את החומה, הקיסר הראשון, צ'ין. תראה, יש דברים שמאוד מאוד חשוב לדעת בתרבות שלהם, אוקיי? למשל, הישראלי יגיד לך לא. אין דבר כזה לא בסין. אין דבר, אגב, גם לא בהודו. ואם אתה לא מכיר את המנטליות, אז אתה, זהו. אני, תראה, לא היה שר שאני אמרתי לו, אני בא אליך, שלא אמר לי, וולקאם. אבל כשאני, המזכירה מצלצלת, לא תקבל את זה, כן? אבל הוא לא יגיד לי לעולם לא. לא רק, פשוט לא אומרים לא. זה חלק מאותה תרבות שלהם. זה דווקא מצא חן בעיניי, הנימוס הזה, הדרך, יש לה היסטוריה מאוד ארוכה, זה לא סתם ככה שלא אומרים לא. וזה, בעיניי זה מצא מאוד מאוד חן, שתמיד הכל כן. הכל כן, רק תלך אתה, שגריר, תלמד מה הוא מתכוון. אם הוא מתכוון כן, לא, או כן, כן. אני מבריק למשרד החוץ ואומר להם, רבותיי, ההודים אומרים לא. אומר לי הסמנכ"ל בארץ, מה אתה מדבר? השגריר אמר לי כן. שמע, אני אומר לא, ואומר לי השגריר אומר כן. אני חשבתי, או אני אידיוט, או הוא אידיוט, לא יכול להיות אחרת. אני יושב אצל מנכ״ל בדלהי, המנכ״ל משרד החוץ, וכנהוג בהודו, השגריר, אז היה מנון שמו. מנון נכנס בלי לדפוק, בלי בא יושב. אני החלטתי, זו הזדמנות חיי. אני אומר למנכ״ל, אדוני המנכ״ל, נכון אתה אומר לי לא? המנכ״ל אומר לי כן. שים לב, עוד הפעם, הוא לא אומר לי לא. כן, הלא שלי. אז אני אומר למיסטר מנון, תגיד לי, מה אתה אומר לסמנכ״ל? אז הוא אומר לי, I said, difficult, very difficult. אמרתי לו, אוי ואבוי, אתה אומר קשה, מאוד קשה לישראלי. קשה זה אתגר. מאוד קשה, אתגר יותר גדול. אצלנו אומרים, totally impossible. לא. זה בדיוק, אתה לעולם בהודו וסין אף פעם לא תשמע את המושג לא, אין דבר כזה.
תראה, אני כתבתי ספר שלם כי אני הגעתי למסקנה שאחת הטעויות הפטליות שלנו ביחסים עם סין היה בנושא הפלקון. אילו הפלקון זה אותו מטוס שאנחנו כל הזמן אמרנו סינים, כן כן, הכל מסודר עם האמריקאים, ברגע האחרון ביטלנו את העסקה ואז היה לה, רענו את היחסים איתם כמו, אתה זוכר, זה משהו כמו 1.3-2 מיליארד דולר כל העסקה וביטלנו אותה בגלל לחץ אמריקאי. אילו אנחנו ידענו את המנטליות הסינית, דבר, הנזק היה מתמזער בצורה מאוד מאוד דרסטית. כי שלחו אחרי שהנשיא בא לפה, 8 ימים היה פה, וכל הזמן אמר לו ראש הממשלה וכולם, אל תדאג, סמכו עליי, עם האמריקאים אל תדאג, באפריל הוא היה. ביוני או יוני אנחנו מודיעים להם במכתב, מצטערים, אין עסקה. עכשיו, מי שמכיר את הסינים, את התרבות הסינית, יודע שאנחנו פגענו ב, לא רק בנשיא, שהלך הביתה ואמר, אין לכם מה לדאוג, פתאום הוא יוצא שקרן כאילו, אלא פגענו בעם הסיני. מה היה צריך לעשות? ועל זה אני, עוד הפעם, אני מקדיש לזה הרבה בספר, היה צריך לבוא ראש הממשלה, שר הביטחון, ולהגיד מצערים זה, כי אין דבר יותר פוגע בסין מאשר הבושה. זה בא מקונפוציוס, הבושה. לא, אני הבאתי גם אין סוף דוגמאות להראות כמה הסיני רגיש למושג בושה, אוקיי? גרמנו בושה לסין, גרמנו בושה לנשיא, כן? אילו היה, היינו מספיק יודעים את המנטליות, היינו אחד מראשי המדינה פה, נוסע ואומר, חטאנו, פשענו, עבינו, אנחנו מצרים. לא, במכתב, ואז השגריר הפך פרסונה נון גרטה. מזלי, זה לא אני. ספר לי משהו אחד עליך שאף אחד לא יודע. מה שאני עליי של אף אחד לא יודע, אני לא יודע. לא יודע, קשה לי. תראה, אולי אף אחד מהחברים לא יודע. אני גרתי במעברה מגיל 9 עד גיל 22. כי אני הבכור, ואבא שלי היה לנו, היינו שבעה, אחד האחים שלי נהרג בצבא, אז היינו שישה. כל השנים האלה גרתי במעברה. אני למדתי בית ספר מעלה בירושלים, שהאריסטוקרטיה הדתית של ירושלים, אף אחד מהם מעולם לא ידע שאני במעברה, כמו שאף אחד מהחברים, אלה שלמדו איתי בתיכון, או הלאה, מעולם לא ידע שאני גרתי במעברה, כן? ואני מאוד מאוד גאה במה שאני עשיתי, לא רק למדתי באוניברסיטה, אלא דוקטור, לימדתי באוניברסיטה, והגעתי להיות שגריר גם בהודו וסין, וזו הגאווה שלי.